ארגון הבריאות העולמי מטיל פצצה וקובע שבשר מעובד מסרטן לא פחות מסיגריות. חברות הבשר עדיין לא יודעות כאן איך להתמודד עם הנתון הזה. כולל נקניקיות, נקניקים, המבורגר, פסטרמה, בשר משומר ובשר על האש. הנזק בילדים הוא יכול להיות נזק מצטבר לאורך שנים. תוך ימים צנחה ב-30-40%. שנה אחרי, נדמה שהישראלים שכחו את הסכנות וחזרו לקנות כמעט באותם היקפים. לציבור הישראלי יש זיכרון קצר יחסית. וכבר היה נראה שהקטגוריה הזאת פשטה את הרגל. וזה כמעט חזר לאותם היקפים. הורים יקרים. ארגון הבריאות העולמי מצא כי שניצלים והמבורגרים מעובדים וגם פסטרמה ונקניקיות מעובדות הם גורמים מסרטנים. הקמפיין של סיגר סלאפי פונה להורים ושואל אותם, האם הייתם נותנים לילדים? ילדים שלכם לעשן סיגריות. זה פורץ דרך. 1,000 תשדירי רדיו שאומרים מבלי להתבלבל. יש בשרים שמסרטנים. מיליוני אנשים הולכים לשמוע את זה. גלגלצ, רשת ב-88, 99, 102. This is a very bold campaign. I mean, we see these in America. אתם עושים פה מהלך מאוד מאוד קיצוני. לעלות פרסומות שמטרגטות ילדים ולנסות לשחרר אותם לאכול את המוצרים האלה, זה נראה לי קיצוני ועזור. התשדיר הפרובוקטיבי כבר זכה לניסיונות השתקה. אם התשדיר החדש יגרום שוב להורים להימנע מרכישה של נקניקיות, נקניקים ושאר מוצרי בשר מעובד. לסמן מוצרי בשר מעובדים. סמנו אותו. מסמנים.